הזוהר הקדוש, דף היומי, שיעור השקפה, אנחנו לומדים היום כמעט את סיום פרשת פיקודי, השיעור האחרון, נשאיר עוד כמה אותיות, שלוש אותיות לסעודה. אנחנו נמצאים, לומדים היום את עמודים רש צדי עד רש צדי ב'. בפרשת פיקודי. סוף הכרך הארוך הזה, סוף פרשת שמות. מה מלמד אותנו כאן? הנושא הוא סוד הקורבן. הוא בא ללמד אותנו שהקורבן בא לייצר התקשרות בין התחתון לבין העליון. הקשר בין התחתון לעליון הוא גם סוג של קשר בתוך המחשבה של האדם. היות והקורבן הוא כנגד התפילה, והקורבן נעשה בבית המקדש, אנחנו רואים קשר בין האמונה שהיא הדבר העליון לבין המחשבה שהצד הגבוה של התחתון. ולכן בבית המקדש, כאשר אנחנו מקריבים קורבנות, אז קורבן הוא מלשון התקשרות, אז אנחנו מייצרים את ההתקשרות הזאת בין הבורא לנברא, שמקום בית המקדש, מקום שבו שוכן הבורא יתברך בשכינה הקדושה שהיא באה מצד האדם. היכולת להכליל את האמונה והמחשבה יחד מצטיירת במילים עתיק וערך אנפין. כאשר ערך אנפין הוא סוד המחשבה והעתיק הוא סוד האמונה. הוא נקרא עתיק מכיוון שהוא נעתק מהשגה. ערך אנפין הוא עולם המחשבה. עולם המחשבה נבנה על פי האמונה. כאשר לומדים את חוכמת הקבלה ורוצים ללמוד אותה רק כמדע, דהיינו רוצים לנתק את עתיק מהמשחק. זה כמו שרוצים לנתק את הקדוש ברוך וללמוד רק על הבריאה. וזו סכנה קיומית לכל מי שמתעסק באופן הזה. קיומית רוחנית. מכיוון שהמחשבה עובדת רק על טכניקה רוחנית, מה שרוצים לעשות זה להבין את הטכניקה כדי לקבל יותר שכר. כמו שאם אני אדע להמציא פלאפון, אז אני אוכל להשתמש ביותר נוחות. ואם אני אדע להשתמש בשמות הקודש, או באיזשהם תהליכים מהחוקים הרוחניים, אז תהיה לי חברה יותר מתוקנת, חיצונית. וברגע שכך עובדים, ואפילו אם עושים את זה כדי לקבל תוצאות רוחניות יותר טובות, אז זו שגיאה. אומר הזוהר הקדוש שהמחשבה שהיא ערך אנפין נבנתה על הבסיס של האמונה שירדה למטה. יש סדר כזה בצמצום ב' שהחב של עליון יורד לתחתון, בצמצום א' זה נקרא מלכות העליון שיורדת לכתר דתחתון, נקרא גם בחלק ג' ניצוץ נברא וניצוץ בורא. ופה אומר לנו סדר מאוד מאוד יפה. אומר, יש אמונה שהיא אמונה בסיסית, שאדם רוצה או לא רוצה יש לו אותה, אחרת הוא לא יכול היה לחשוב. הרי המחשבה היא בנויה על בסיס של אמונה. אז מה עשו? כשלא ידעו במה להאמין, לקחו להם כל מיני אקסיומות. אקסיומות, המתפתחים שבהם, לקחו אקסיומות קיומיות. כמו אני קיים. כמו יש תנועה, קראו לה מפץ. ואולי אני לא מדייק במה שהם אומרים, ואולי יש להם עוד תיאוריות יותר מורכבות. אבל הכל נובע מהדבר הזה.
פה הוא רוצה לספר לנו שהרצון של המחשבה העליונה, הטבוע, הטבע של המחשבה, הוא לרדוף כל הזמן אחרי האמונה היותר גבוהה. במדע רואים את זה שהם עודפים כל פעם אחרי אקסיומות שהן עוד יותר גבוהות. למה הם הגיעו? שהדברים קורים באקראי. מה זה באקראי? איך המדע יכול להסכים לזה? במקום לומר שזה מתחיל ממקום אמוני, אז הם אומרים זה בא באקראי, כי הם לא יודעים לבדוק. יבדיקו יותר, יראו גם את החוקיות אז. אבל האקראי הזה נקרא יש מאין. לא מאמינים ביש מאין, לא מאמינים בבורא, לא מאמינים בנפש שמפעילה את הגוף. האם גם הגוף מפעיל את הנפש? כן. יש יחסי גומלין בין צד הזכר לבין צד הנקבה, במחשבה עצמה. הוא מראה פה משהו מורכב, כדאי ללמוד את זה בחלק י' ג', איך כל המחשבה עובדת. אומר שהקורבן, כשעולה, מתקשר הכל זה בזה, ונמצא עם כל המדרגות בעלייה, והמחשבה מתאתרת באינסוף. לכן הקורבנות, התפקיד שלהם הוא לייצר את הקשר הזה. שואל הזוהר הקדוש, כמו השאלה של רבי אלעזר, את אביו רבי שמעון, הוא שואל, קץ כל בשר, שזה הסתרה אחר, גם נהנה מהקורבן? אומר לו רשב"י, כן. לכאורה השאלה אם כך, אולי לא כדאי להקריב קורבנות, כי הסתרה אחר נהנה מזה. התשובה לזה היא, כדאי לנו לתת גם לסתרה אחר, לא הרבה, מעט, כדי שאפשר יהיה להמשיך את התהליך של בניית האמונה. כדוגמה נתנו ששווה לאכול גם אם יש שיריים מהאוכל, כי אני צריך להזין את גופי. זה רק משל, כן? אותו דבר כאשר אדם מדבר, הוא מדבר בשפת הענפים, בשפת העולם הזה, הוא אומר ראש ויד ורגל. האם הסתרא אחרא גם לוקחת מזה? כן, עושים מזה כל מיני מטעמים חיצוניים ומיסטיקות למיניהם. אבל יחד עם זה, זה מאפשר. גם שיהיה לנו סימנים דרכם, נלמד על החוכמה העליונה. כמובן, שצריך לעשות השלכה וללמוד את הנקודה הפנימית. אז אומר רשב"י, ששווה לנו לעשות. כדוגמה הוא נותן, הזוהר הקדוש, שבכל ראש חודש, כשהלבנה מתחדשת, והלבנה היא סוד האמונה, העבודה של הלבנה היא סוד האמונה, ולכן מקדשים אותה כל חודש, נותנים שעיר, שעיר ראש חודש. למה? כדי לתת לסתרא אחרא את הצד שלו. זה חוץ מהקורבנות הרגילים. נותנים לו להתעסק בשעיר. כדי שישאר הצד של ישראל לבדם. ככה אנחנו עושים גם ברור באכילה. חלק נותנים לסתרא אחרא, וחלק הולך למים לבנות את האיברים, את התאים, ליצור אנרגיה וכדומה. שואל הזוהר, למה שעיר? אומר, משום שהוא חלקו של עשיו, שכתוב בו שעיר, הן עשיו אחי איש שעיר. ועל כן הוא משתמש בחלקו. וישראל משתמשים בחלקם. אם הסתרא אחרא היה יודע כמה הוא מפסיד, האמת אין לו ברירה, אבל אם הוא עושה חשבון, כמה הוא מפסיד מזה שהוא מקבל את השעיר, את הצד שלו, לא היה מסכים לקבל. רואים שהאמן שקיבל במלחמה על פי המדרש את האוכל ממרדכי, והתחייב לו, שאני עבד לך, כי הוא נגמר לו האוכל. למה נגמר לו האוכל? מכיוון שהוא אף פעם לא מגיע לסיפוקו. יש לו מנה רוצה 200, יש לו 200 רוצה 400.
הוא מבין רק כאן ועכשיו. עכשיו אני רוצה לאכול ולגמור. מה יהיה אחר כך? אני לא יודע. מה יהיה פנימה? אני לא יודע. ולכן הוא אוכל את כל הנפש שיש לו, אחר כך הוא מבקש נפש ואין לו. אז הוא מבקש נפש ממקום אחר. הצדיקים הם כמו הקורבן. אומר, ואדם שהוא צדיק הוא עצמו קורבן ממש לכפר. והאם מישהו שהוא לא צדיק הוא גם מכפר? אומר, לא. למה? כי יש בו מום. שכתוב, כי לא לרצון, יהיה לכם. לכן הצדיק הוא כפרה בעולם וקורבן ממש. אשריהם הצדיקים בעולם הזה ובעולם הבא. ומה בעיקר צריכים לקחת מכאן? לרדוף אחרי האמונה, למרות שיש בזה גם שיעורים. מי שנתפס רק לשיעורים, נתפס לטומאה. מי שרואה את הערך העצום בדברים מעבר, אז כדאי לו הקורבן שהוא קץ כל בשר. אחרי שיבולע המוות לנצח, לא נצטרך יותר להקריב קורבנות בהמה. למה? כי לא צריך יותר לשית רחה, אלא רק קשר שהקורבן עולה לזון ולא צריך בשר, שיבוא לה קץ כל בשר שנקרא שית רחה. כך הם הצדיקים בעולמות העליונים, כך הם הצדיקים גם בעולם הזה. והם אלה שעוזרים לנו, עוזרים לעולם, להמשיך להתקיים. עד כאן היום, תודה רבה. את השאר אנחנו, בעזרת השם, נסיים בסעודה היום, כשנסיים את השלוש אותיות האחרונות של פקודי.